בגסיסה של מחנה השמאל במערכת הפוליטית בישראל נרשם ממש פרק כואב נוסף, אולי הפרק האחרון. אתמול עם היוודת תוצאות המתגמים, וגם היום עם היוודת תוצאות האמת, מחנה השמאל הישראלי לפני פרשת דרכים. התוצאות של אתמול לא מנבאות טוב, אני חרד, מודאג. אנחנו חזרנו אחורה לימים שלא ידענו אותם קודם. החיבור שנוצר בין העבודה גשר לבין המחנה הדמוקרטי לא הוכיח את יעילותו. הדחיקה החוצה של עיסאווי פריג', איש מרץ, מהסירייה הראשונה, נציג ערבי בולט, הובילה ככל הנראה לזליגת קולות מהבוחרים הערבים לרשימה המשותפת. מרץ באפריל 2019, הקול הערבי והרעיון של השותפות יהודית הערבית הציל את השמאל. במקום להמשיך את המומנטום, פתאום נעצרנו והלכנו לתהליך של חיבורים, של חיסול. חסר לנו מנהיגות. במחנה מדברים על אובדן דרך ויודעים כי המסקנות לשיקומו צריכות להגיע מהר. השאלה היא איך. התחושות באופן טבעי הן קשות. עם זאת, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו האם אנחנו הופכים את האירוע הזה להזדמנות ומכאן ממריאים למעלה. או ששוקעים בתוך מה שקרה לנו וממשיכים את המגמה הלא טובה שעוברת על השמאל הישראלי בשנים האחרונות. אמש, חבר הכנסת יאיר גולן, שנמצא במקום השביעי ברשימת איחוד השמאל, היה בחוץ על פי תוצאות המתגמים. על פי תוצאות האמת, סביר להניח שייכנס גם הפעם. בסך הכל, למפלגת העבודה יהיו שלושה חברי כנסת בלבד, ולמרד שניים או שלושה. צריך לזכור שאם היינו רוצים בנפרד, הייתה סכנה מהותית. שאחת המפלגות או שתיהן תעלמנה. דרך האיחוד הזה מנענו את העלמותם של קולות של שמאל ישראלי, מה שעוד נותר. בסבב הבחירות הזה הדגש במצע היה בעיקר חברתי, ובכך ביקשה הרשימה גם הפעם להעביר אליה מצביעים בפריפריה. אבל הכישלון בערים כמו שדרות ובית שאן היה צורב. אני חושב שאולי היה ניתן להדגיש יותר את הנושא המדיני-ביטחוני. אנחנו שמאל, אבל שמאל לוחמני. שמאל שמתוך עמדה של ביטחון עצמי, גם נכון ללכת את תהליך מדיני, לא מפחד מהמילה הזאת, וגם לא מפחד מהמילה שלום. נוסף על כך, גם בערים שבהן שיעור התמיכה בעבודה ובמרץ גבוה יחסית, נעלמו קולות. אנשים שמפלגת העבודה ומרץ רצו להציל את בני גנץ לנוכח הסחף לליכוד, ופשוט תמכו בו כדי לנסות להשאיר את כחול לבן המפלגה הגדולה בישראל, כמובן תקוות שווא, נאיבית, אבל לקחו שני מדטים ממפלגת העבודה. מצבו של השמאל הישראלי לא היה מזהיר לפני כן, ובוודאי לא מזהיר היום. למרות ההתרסקות הדרמטית והביקורת, אמיר פרץ מנסה לשדר היום עסקים כרגיל. שמענו היום בוקר שאולי אתה חשבת אפילו לפרוש בגלל... יש לי כל כך הרבה עבודה לעשות, למען המפלגה, למען הגוש, למען מדינת ישראל. ולכן את זה אני הולך לעשות. שלוש מערכות הבחירות חידדו את המאבק בין גנץ לנתניהו. וכך הפרו את מפלגות השמאל למרות הייחודיים והשותפויות, לפחות ופחות רלוונטיות.